אנחנו עדיין מתקרבים לקצה, אבל אנחנו עוד לא בקצה. לפני שאנחנו מגיעים לקצה, יש לנו שיר שאם אנחנו עוברים אותו, אז אנחנו בואו נמשיך עוד שיר. עכשיו בואו נראה. בנו, אתה מוכן? אגב, אני רוצה שתגידו תודה למתן אשכנזי שמגביר אותנו. נקרא תני לי יד. אלי, מכיר תני לי יד? עומד איך אני עומד עינייך רחוקות, מה שהוא קרה פתאום קשה כבר לשלו, את שותקת על כל הקצר שלו, את הכל הרעש ראינו, את נותקת על כל מוכי יצא, מה שהוא פתאום שלושה אקורדים, זה הכל. מי היום לא מעייף את דבש, לא בא לי אף אחד. שלושה אקורדים, זה מה שאני וזה מה שאני בשנת, בדצמבר 96, אחרי שפשוט 20 שנה הרכב הזה לא עמד על הבמה, פתאום נצר מצב שדבש חוזר מארצות הברית לאיזה ביקור של שבועיים, ואלי עוזב את שבטי הזולו באפריקה ומגיע אלינו ואנחנו, ואני כותב שיר, שיר המפגש. עכשיו מה שקרה שם זה דבר כזה, אנחנו באים לאולפן בעוגן, אגב זה אולפן שאנחנו בנינו אותו בתור חדר מוזיקה, היום הוא כבר אולפן מפואר מאוד, ואנחנו באים, כל אחד מתחבר, הדברים נשארו, אנחנו עומדים, סופרים על ארבע, נותנים מכה ווואו, גג הפח חזרה, כאילו החלקה חזרה, כאילו הכל נשאר אותו דבר. הוא עושה רע שכולם בורחים מהמגמר, זה שואל איפה, יש לי זמזום, זה אומר ככה, וזה אותו דבר, זה כאילו לא הלכו לשם הכל. בכל אופן, זה שיר המפגש, כל סנרים לשיקורים,
כוסית מזמן לא שתו, אבל זוכרים. שירים מצרח על גג של פח. כל מה שמסביבנו יישכח. זה הפזמון, ואתם מבינים מה שאימא פה. הלך עליך, כי מלי הגיע, אני לא יודע. ברגע שמלי נכנס את האופה, לבן הסוגת של פש, ועכשיו מנגן כפול חזר. זהו. מוכנים? אני רוצה להגיד לכם את החתך, כי אתם